עכשיו בוקר טוב לפאולה וליאון רוזנברג. בוקר בריא, טלי. בוקר בריא גם לכם. שיהיה המשך יום נעים. ואנחנו היום בתוכנית מיוחדת, צריך להגיד, ב-50 השנים האחרונות מספר החולים המאובחנים בסרטן עלה פי 5. אבל לסטטיסטיקה הזו יש גם צד אופטימי, כי ב-50 השנים האחרונות מספר המחלימים מהמחלה עלה פי 9. כן, זה הרבה יותר. זה המון. בכל שנה הרפואה המודרנית מתקדמת ומוצאת עוד כלים להילחם בסרטן. ובתכנית היום נדבר על כל החידושים בתחום, על טיפולים אלטרנטיביים חדשניים וטיפולים תזונתיים שמשיגים תוצאות מדהימות על פי האנשים שיהיו פה וניצחו את המחלה. נהיה עם הסיפורים האישיים, עם האנשים שהבריאו בעקבות המעשים שהם עשו, שינויים משמעותיים בחיים שלהם, שכנראה עובדים. עובדים. הדרך היחידה לנצח את הסרטן, חברים, זה כאילו נושא לא כיף לדבר עליו, אבל לא. הדרך לנצח אותו היא להסתכל לפחד ישר בעיניים. אנשים שנמצאים בקבוצה סיכון צריכים ללכת ולהיבדק ולעשות, ככל שהגילוי המוקדם של המחלה מוקדם יותר, ככה סיכויים להחלים גבוהים יותר, ועל זה אנחנו הולכים לדבר ממש עכשיו. כן. האורחים הראשונים שלנו הם שניים שפוגשים את המחלה היומה הזאת מדי יום בעבודה שלהם, עבודת קודש יש לומר. אנחנו רוצים להגיד שלום לדוקטור עידו וולף, מנהל המחלקה לאונקולוגיה רפואית בבית החולים איכילוב, מיד נבין מה זה אונקולוגיה רפואית, ודוקטור יונתן ענבר, הוא מתמחה שנה רביעי במערך האונקולוגי ועובד במרכז למניעת סרטן בבית החולים. שלום לכם. אז דוקטור וולף, נתחיל איתך. אפשר למנוע סרטן? יש דרך כזה? אפשר לגלות קדם בצורה יותר יעילה? לא את כל סוגי הסרטן ולא תמיד, אבל בהחלט יש חשיבות רבה ליכולת שלנו למנוע סרטן, ואנחנו רואים באמת במדינת ישראל איך בשנים האחרונות יש מאמצי המניעה משתלמים. מסתכלים על סטטיסטיקות, הסיכוי של כל אחד מאיתנו לחלות בסרטן הולך ויורד. אמנם רואים יותר סרטן מסביב, בין היתר כי האוכלוסייה מתבגרת, וסרטן זו מחלה של הגיל המבוגר, אבל הסיכוי לקחת לחלות יורד, ולא רק ששיעורי הסרטן יורדים, אם מסתכלים על כל הסטטיסטיקה של השנים האחרונות, גם התמותה הולכת ויורדת. גם פחות סרטן וגם פחות תמותה מסרטן. זה מעודד, אתה כבר פותח בין אליון. אני חושבת שכל מי שצופה בבית גם פתאום שומעים המון המון סיפורים, בכל מקום סיפורים מפחידים של ההוא חולה וההוא חולה, ואתה אומר שנתונים הם הפכים, שכמות האנשים שחולים בסרטן הולכת ויורדת? לא כמות האנשים, כמות האנשים עולה כי האוכלוסייה גדלה, okay. האוכלוסייה גם מזדקנת. בסיסי זו מחלה של הגיל המבוגר יותר. לכן אנחנו רואים יותר מסביב. אבל הסיכוי שלנו לחלות הולך ויורד. ואלה חדשות מאוד משמח, חדשות מאוד טובות. הרבה ממצאי מניעה, למשל עבודה של האגודה למחלה בסרטן, למשל ממוגרפיה שנכנסה עכשיו באמת לכל האוכלוסייה. בדיקות מהסוג הזה ממש תרמו באופן משמעותי לנתונים שאנחנו רואים. אז בעצם אתם יש לכם מרכז, שהמטרה שלו היא שאנשים יבואו ויבדקו. נכון, מרכז לבחון מוקדם. ובעצם מה הבדיקות שאתם עושים במרכז הזה? תשמע, זה שירות מאוד ייחודי. זה בעצם one stop shop. אתה מגיע ובודקים אותך, אני שם תקן אונקולוג, אבל יש גם אורולוג, אונקולוג, יש כירורג שד. גם עושים לך את הבדיקות, זאת אומרת בדיקות דם. גם יש לך מפגש באותו היום עם כמה רופאים שהם מומחים בתחום שלהם במרכז שהוא מוביל בארץ. ואנחנו מרכזים את כל הבדיקות בעצם באותו היום. יש לזה גם משמעות מבחינת עצם העמידה שלך בבדיקות הסקר שאתה אמור לעשות. לפעמים יש בדיקות סקר שהן לא נמצאות בסל הבריאות, אבל בגלל הסיפה המשפחתי או בגלל אורח החיים שלך. אז באמת מי צריך להגיע למרכז הזה? תראי, כל מי שרוצה יכול להגיע למרכז הזה. למי אתם ממליצים? תראי, אני דיברתי על זה עם עידו לפני, שהיינו בדרך כאן. את הרכב, טסט לאוטו, אנחנו עושים פעם בשנה. זה נכון. נכון. חייבים. חייבים, אחרת הוא לא יעלה על הכביש. יש כאלה שדואגים לו. נכון. אז משרד הבריאות נותן לנו, יש המלצות רפואיות, חלקם גם בתקציב, אני אכנס בזה, של איזה בדיקות אנחנו אמורים לעשות, גם לא כולם עושים את זה. להגיע אלינו יש יתרון בכל מקרה. ראש הממשלה עובר בדיקת סקר שנתית. כן, נשיא ארצות הברית. זאת אומרת, אין ספק שמי שדואג לבריאות שלו, מבחינת הריסק אססמנט, הערכת הסיכונים שלו, שהיא תהיה יותר מדויקת, יותר נכונה, אבל גם אפילו מבחינת מניעה, כי זה שאתה יושב עם הרופא, לפעמים לא כמו שאתה יושב עם רופא המשפחה שלך, אתה יושב, אתה מדבר איתו, אתה שומע, יש גם education, אתה מבין מה גורמי הסיכון שלך, למה לשים לב, אתה מבין עם הסימפטומים האלה, הקטנים יותר, שלאו דווקא היית הולכם לרופא המשפחה, אם יש מה לחשוש, מתי יש לך. לחשוש. אבל נגיד, אוקיי, רוב האנשים הם בריאים, נגיד יש גם אנשים צעירים יחסית, אז באיזה גיל, באיזה מצב אתה חושב שכדאי לבוא ולהיבדק ודחוף יותר לעשות את זה? אז
זה לא עניין של דחיפות, זה מרכז למניעה. כמובן שאם יש לך איזושהי בעיה או סימפטום, אתה צריך להיבדק, ללכת להיבדק או במיון או אצל רופא המשפחה. אנחנו לא רוצים לקבל אנשים שבאים אלינו בגלל שיש להם כאב. זה לא הרעיון. בעצם אתה אומר שלא כדאי לחכות לרגע שבו אתה כבר מרגיש את הסימפטומים, אלא גם אם אתה לא מרגיש כלום ואתה מרגיש בריא לגמרי ואתה רק בן 30. זאת אומרת, אתה בריא לגמרי. כן, תשמעי, אני לא הייתי ממליץ עכשיו על כל מישהו שהוא בן 30 ומרגיש טוב, מצוין להגיע. אבל מי שבגילים קצת יותר מבוגרים, אם יש סיפור משפחתי, בטח אם לא כולנו שומרים על אורח חיים או דברים. אני הייתי ממליץ לכולם. זאת אומרת, גילים קצת אולי יותר מבוגרים מ-30, אני לא אכנס להגיע, להיבדק. שירות, זה שירות מאוד ייחוד. זה מרכז גם עם המון טכנולוגיה מתקדמת, נכון? כן. דוקטור וולף, אתה... הטכנולוגיה הכי חשובה זה הרופא. הרופא, נכון. דוקטור וולף, בעצם בסיפור הזה של רפואה אונקולוגית, הוא הולך ומשתנה מאוד בשנים האחרונים. כלומר, אנשים מכירים את הכימותרפיה ואת ההקרנות. היום בן אדם שמגיע והתגלתה לו חס וחלילה מחלה בשלב זה או אחר, איך הוא יודע מה הטיפול שהכי נכון לו? האם צריך לקבל חוות דעת שנייה? זה הרבה שאלות ביחד. נכון. אז קודם כל, הבסיס לטיפול שלנו הוא עדיין כימותרפיה והקרנות, אבל אנחנו עכשיו ממש באמצע מהפכה. מהפכה גדולה מאוד, מה שנקרא מהפכת הרפואה המותאמת אישית. אנחנו מתחילים עכשיו, בזכות מהפכת הגנום, אנחנו יכולים היום לקחת את הגידול של כל חולה ובעצם ללמוד על הגידול ולראות מה המאפיינים שלו. והיום הרבה גידולים אנחנו באופן שגרתי שולחים אותם לבדיקות מולקולריות. בדיקות רגילות. ואז מה זה טיפול? ואז ניתן להתאים את הטיפול באופן מדויק הרבה יותר חולה מאשר בעבר. ואלה דברים שנעשים באופן שגרתי בסרטן שד, סרטן נהיגה, סרטן ריאה. הגידולים לא רק נשלחים לבדיקת הפתולוג שיגיד שיש גידול, אלא שולחים לבדיקות הרבה יותר מתוחכמות שאומרות לנו בגידול הספציפי של החולה הזה, יש את השינוי, את המוטציה הזאת. ואז אפשר לטפל בהצלחה הרבה יותר גדולה. וזה אומר שמגוון מחלות שבעבר ההישרדות שלהם הייתה חצי שנה, פתאום מדברים על שנים. אנחנו עדיין לא יודעים לרפא את החולים בשיטה הזאת, אבל יש מחלות שבהן אנחנו עברנו מחצי שנה לשש שנים למשל, שזה משמעותי. ומה שעוד טוב, מיום ליום עוד ועוד גידולים מצטרפים לאותה שורה שבה ניתן לטפל בטיפולים המיוחדים, המורכבים האלה, ולא לרוץ ישר לכימותרפיה ולקרינה. זה כל כך משמח. אנשים שומעים את הדבר הזה ושומעים את המילה סרטן כמילה אחת. יש אנשים שאפילו מפחדים להגיד את המילה ואומרים המחלה. המחלה, בוודאי. בגלל שזה, אתה אומר, אוקיי, פעם זה היה גזר דין מוות, ועל פי מה שאתם מספרים כרגע, אז יש תקווה מאוד גדולה. מחלה אחת, זה הרבה מחלות. בדיוק. אם יש מסר אחד שאתה רוצה להעביר לצופים שלנו בבית, עכשיו, מהו המסר? קודם כל, המסר הוא לשמור על אורח חיים בריא, ולעשות בדיקות הסקר, וגם להגיע אלינו, ולקבל באמת שירות שהוא מאוד ייחודי, מלא, מקום אחד, כמו שאמרנו על האוטו קודם, אז גם אתה לא הולך לבדוק את השמן במקום אחד, ולהחליף גלגלים במקום אחר. שירות מאוד טוב, כדי שהציבור יהיה מודע עליו וינצל אותו. עכשיו, יש כל מיני, דוקטור וולף, יש כל מיני כותרות כאלה שאומרות שאנחנו בדרך לנצח את הסרטן, זה שעוד כמה שנים לא יהיה את המחלה הזו יותר. זה קרוב? אנחנו מתקרבים לשם. אני לא יכול להגיד שבעוד 5 שנים או 10 שנים ננצח אותו, אבל יש לנו כבר הרבה ניצחונות קטנים בדרך. למשל, הצלחה נוספת זה הטיפול האימוני, האימונותרפיה. זו שיטה חדשה שממש פרצה לחיינו בשנים האחרונות, וזו דרך ממש מקורית לתקוף את הגידול. במקום לחפש את המוטציה, את השינוי הספציפי בכל גידול, בואו נחפש מה משותף לגידולים. מסתבר שהרבה מאוד גידולים יודעים לברוח ממערכת החיסון שלנו, יודעים להתחבא. הטיפול האימונותרפי מסיר את התחפושות מהגידול. כשאתה אומר שהם יודעים להתחבא, זה בעצם המקרים שאנחנו שומעים, הטיפולים לא עובדים? גם זה וגם פשוט מערכת החיסון שלנו אמורה לתקוף את הסרטן, והיא לא רואה אותו, פשוט נעלם. והטיפולים האלה יודעים לחשוף אותו, וזה למשל עוד מהפכה שאנחנו עכשיו ממש נמצאים בתוכה, ורק לפני מספר שבועות אושרו טיפולים מהסוג הזה לעוד מחלות, לסרטן ריאה, לסרטן כליה, ואנחנו ממש לקראת מהפכה גם בתחום הזה. אז אם אתה אומר, במקום להרוג את התאים הסרטניים, לחזק את התאים שנלחמים בהם. בדיוק, בדיוק. וזה מביא להרבה אנשים, שוב, אולי עדיין לא ריפוי, אבל תקופה ארוכה מאוד של איכות חיים טובה, טיפולים, פחות תופעות לוואי, ובאמת חיים זמן רב יותר. כבר יצאנו מפה עם בשורה. אני שבעוד איזה 10 שנים נשב ונדבר על סרטן כמו שמדברים על שפעת. פעם היה. הלוואי. אם יש לכם עדיין שאלות כמובן בנושא הזה או כל נושא אחר, אתם מוזמנים לכתוב לנו בעמוד הפייסבוק שלנו, פאולה וליון, כמו בכל בוקר. גם היום אנחנו רוצים לחלק לכם פרסים שווים. הפעם